יורים עליי, מאחורינו, מאחורינו. מאיפה? יא, אני אסתכל באזור שלי. נו, יופי, עליי. וואו, מה זה? מה זה? אה, זה האקר. איי, גם צ'יטר. הוא סגול. כן, צ'יטר, הוא פשוט, הוא רץ. וואו. מה זה? תקשיב, הוא רץ במהירות מטורפת, הוא רץ כאילו בסגול כזה. הוא כאן, הוא עלינו. הנה, הוא, הנה. איפה? הוא פה באזור. בוואדי שם? מעלינו, מעלינו. איפה מעלינו? מה? לא! הוא זז במהירות שאי אפשר להרוג אותו. הוא היה להגיב. איזה מטורף זה. איזה מטורף. הנה, שעשיתם לו דאון! לא, הוא זז מהר! מת! חבר'ה, תקשיבו, מהר לפה לקחת לו את הדברים שלא יתקרב לך. יו! הוא היה עליך. הוא היה על כולנו, הוא רץ, אתה רואה את הסגול הזה מסביבו? כי הוא רץ כמו משוגע. הוא נחת פה את שנייה. הוא לוחץ, הוא לוחץ. וואו, מה זה עשיתי מהם? אתה חכם הזה. שלא ייקח את הנשק לו. אני מחפש אותו. וואי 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 רואים אותו? אה, יש לי ארטפיט. לא רואה אותו. בטח הוא הולך ללאונד. אני צריך לתאר אותו. They're targeting me! Take your fire! רץ באמת, מטורפת. הנה הוא, הנה הוא, נמצא. תודה. מה זה חבר הזה? פגעתי! הוא בדאון! וואי! אני הולך לקחת את פיחות! יש, מת! איזה חרה! יואו!